איש אחד היה, קראו לו מר בראון. בראון היה עשיר גדול, מומחה בצורפות שאין דוגמתו. והייתה לו אישה שנפלו לה בירושה, אין דברים כאלה, כמויות של כסף וזהב ושפע. אז זה עזר לו הרבה גם לפתוח איזה בית מלאכה גדול וענק, עד שכל ורשה, כל האזור שם, היו באים לקנות רק אצלו, נסיכים, כולם מגיעים אליו. אין כמו, יש לו את המבחר הכי גדול, והעבודות שלו והעיצובים שלו, אין דברים כאלה, כולם באים אליו. יום אחד רבותיי, מר בראון יושב לו אחר כבוד בכיסא, משרת את לקוחותיו, מה אתה רוצה, מראה דוגמאות, שרשראות, צמידים, עגילים, טבעות, מה לא. והנה רבותיי, נעצרת ליד החנות של הצורף שלו, נעצרת מרכבה הדורה, יורדת משם אישה, וואה, נראה את כולה אומרת כבוד, איזה בגדים, משהו פלא. נכנסת לחנות, דוקטור ברון לא פרייר קלט אותה, שיש לה הרבה פצ'ה מצ'ה, יש כסף. שלום, אדון ברון, אני באתי אליך, אני אשתו של דוקטור ג'יניחובסקי, גיהנומיחובסקי, מה אכפת לי, יש כסף, איפה הוא משנה ואיפה הוא בא. והוא הכיר את הדוקטור הזה, הוא באמת היה אדם שבכל העולם היו באים אליו, רופא עצבים. אמרת לו, אני אשתו, ובעלי רוצה לקנות לי מתנה ליום הולדת, אבל הוא רוצה שאני אבדוק, הוא לא רוצה לקנות לי הפתעה שאולי זה לא ימצא חן בעיניי, ולכן אני רוצה את הדברים הכי יפים שיש לך. אז הוא אומר לה, מה? על מה הסכום שאת מדברת? אבל זה כבר לא מעניין, כמה שאתה רוצה, הכי יקר, הכל בסדר. אמר לה, אם זה ככה, אין בעיה, הוציא לה את הכי יקרים. שלוש חבילות הכי יקרות, רבותיי, הוא הבין שכבר היא רוצה סט, זה גם הגילים, זה גם שרשרת, זה גם גורמט, זה גם שעון זהב, קיצור הכל. מוציא ומראה לה, והיא ומשובץ יעלומים. ואת לא, אני אגיד לך את האמת, אדוני, זה ממש לבחור בין הטוב ביותר אל הטוב ביותר, אני פשוט לא יודעת. תראה, אני אגיד לך מה, אנחנו צריכים ללכת לבעל שלי ולהראות לו, ומשהו יכריע בין אלה אנחנו ניקח. אבל תדע לך, אם אתה רוצה 800 אלף, אז תגיד לבעלי מיליון, כי הוא מאוד אוהב להתמקח. אז תגיע לזה, אמר לה, אצלי יש אמינות, מה אני אומר, זה מה יש. מאוד טוב, כי רצונך, אתה תבוא להתמקח איתו, זה בעיה שלך. טוב, אתה מוכן להתלוות אליי? זה בשביל כאלה סכומים, בוודאי כן. טוב, תעלה למרכבה שלי, הנה היא ממתינה בחוץ. אמר לה, גברת, אני לא עולה על מרכבה של אף אחד, יש לי קבלה בידי, אני נוסע רק במרכבה שלי. אמרת, אני מבינה, טוב, עם מה שאתה מסתובב. הוא לוקח איתו את החבילה של התכשיטים, הוא נוסע אחריה, הם מגיעים לקליניקה של דוקטור ג'רניחובסקי, היא יורדת מהעגלה, והוא הולך ככה אחריה, נכנסים לתוך בית ענק, מחוסי שטיחים. הוא יושב בחדר המתנה ואומרת לו, תן לי שנייה את התכשיטים, אני אומר, הבעל שנייה, אני כבר חוזרת. אני בוחרת, ואנחנו חוזרים. ואז תיכנס ותתמקח איתו בכסף. היא הולכת. 5 דקות, 7 דקות, 10 דקות, הוא חכה שהיא תחזור. הבן אדם איננו. כמה זמן בודקים תכשיטים? 15 שעה, 20 דקות, 25 דקות, 30 שעה, 40 דקות. הוא מתחיל להרגיש, בואי נמר לכם. הוא מתחיל ללכת לכיוון החדר של דוקטור ג'רניחובסקי, הוא מגיע, הוא רואה חדר מלא ספרים, מהרצפה עד התקרה. ויש שעון לו על השולחן על איזה זקן. אמר לו, דוקטור ג'רניחובסקי, הוא אומר לו, כן! אמר לו, איפה האישה? אמר לו, אישה? איזו אישה? אישה? אמר לו, איזו אישה? אמר לו, אני מר ברון. אמר לו, זה אתה מר ברון. שב! אני מר ברון. יופי, הוא יודע על מה מדובר. הכנת לי כסף? אמר לו, שב, אני אטפל בך, שב. אני אטפל בך. אני הבנתי שהמחלה שלך חמורה. הייתה פה אישה בבוקר ואמרה לי שיש איזה משוגע אחד שקוראים לו ברון שרודף אחרי הקודם ואומר שחייבת לו כסף. אז תשב, אני אטפל בך. היא ביקשה שאני אתן לך איזה תרופה, אמרתי, אני תרופת פלאים, זה ייקח זמן שאני אטפל בך.
אמרו, מה? מה תרופת פלאים? זה הכסף שלי, היא לקחה לי את התכשיטים. הוא נפל, התעלף, הוא קיבל שבץ, אף אחד לא יודע, ככה נגמר הסיפור. סיפור מעניין, לא? אתם יודעים מי זה האישה הזאת? זה הצערה. ואנחנו? אותו מוכר תכשיטים. אנחנו כל החיים, רבותיי, רודפים אחרי איזה מישהו שייתן לנו אולי איזה משהו. מה מסתתר מאחורי זה? רוח. אוויר. אנחנו מבטיחים לעצמנו דברים, רבותיי, שלא קיימים במציאות. אנחנו בטוחים במשהו שהוא בכלל לא בטוח. מי נותן לך את הביטחון לדעת שאתה צודק? מאיפה אתה שואב ביטחון להרגיש שאתה הולך בדרך נכונה?